פיג'אמה כמובן, לא בא לי להתקרבל שם עם מלא בגדים. אני לוקחת את העיתון שלי, תיק איפור, את התיק היפה הזה מהקש, ואת האמת אני יותר לוקחת שתי בגדי ים, בגדים, אני אקח שתי סטים, שתי בגדי ים, ומספיק. אנחנו עכשיו בדרכנו למלון, נכון, נכון. מלון לאונרדו, הנה הוא. רואי, לאשתו? לא לאשתו. נראה לכם. כן, מתאים ללונדון להגיד את זה. הנה אנחנו נכנסים. כן? אוי, איזה כיף. אני מתעדת את זה כי אני מאוד אוהבת את הרגעים להיכנס למלון. יש כאן מנורות מסתובבות גם. אל תשבי. אז אנחנו בינתיים מחכים לקבלת החדרים. ואני יושבת לי כאן על הספה. עם כוס מיץ תפוזים מפהפייה שלטתי בסטטוס לכל מי שראתה. עכשיו אני רק חושבת על זה שמחר אני הולכת להיכנס לים עם בגד ים צנוע, ואני אומרת לעצמי כאילו פעם הייתי הולכת עם בגד ים רגיל אולי בים, ואחרי שהתחתנתי ושמתי כיסוי ראש אז הרגשתי שזה ממש חילול השם, כאילו מה אני רואה את הכיסוי ראש ללכת לים מעורב ואתם נשים בקיני. אז הייתי הולכת עם חולצה קצרה וחצאית קצרה ועם כיסוי ראש ונכנסת לים, ואחר כך אמרתי מה, כאילו אני הולכת עם מרפקים מחוסים, אז מה הקשר בין ים ליבשה? אז הייתי הולכת עם בגד צנוע לים, ופתאום נעלם לנו כל המסירות נפש הזאת. הנה החדר שלנו היפה. וואו, איזה אמבטיה משגעת. ואיזה מזנון. כן, הנה אני עכשיו אכנס. הנה אימוש. בוא נראה איזה נוף יש לנו. יפה. נוף יפה. ירושלמי, מה הבעיה? הנה הבריכה היפהפייה, איזה כיף שהיא פתוחה. לספר עליו, בעיקר כי זה לא יורד מהמשמעות שלו. מי זאת? צנני. איזה נוף מושלם. שלומכם. אז את האמת להגיד לכם שביום כזה, הנה, מה אתם רוצים לעשות לכם סרטון קשירה? אבל אני חושבת, לא הבאתי את החצובה, אז אני אעשה את זה פה מול החלון. אני מקווה שזה יעמוד טוב, ואם כן, אז הרווחנו בגדול. הנה, מצוין. וואו, איזה איכות מקום. אוקיי, אז אנחנו מתחילות את הסרטון קשירה. יש לנו את המטפחת לונג... אוי! זה משנה לי את ה... שונה. יש לנו את המטפחת לונג הזאת, ובא לי לעשות קשירה גבוהה איתה. אז אני מקסימה. אז הנה, רגע. יש לי פה... הנה. מטפחת לונג היפהפייה הזו. אנחנו נתחיל את הסטורי מחדש. מקפלת. מקפלת את זה, שמה את האמצע ככה, מאחורה אנחנו מצליבות את זה, ואז כאן אנחנו לוקחות את זה למעלה, עושות קשר אחד, פותחות צורה כזאת ו מגביעות. וילון רוצה להשתתף, הנה. ואני ממש ממש אוהבת את הקשירה הזאת. אוקיי, שלום. עכשיו אנחנו נכנסים לחדר אוכל. הנה אימוש.
והכל כאן בטח מאוד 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 מסוגנן. אוי, איזה כיף, סלטים. חוץ משבת, כיף. אוקיי, הנה המתוקים המתוקים שלי. המתוקים המתוקים. מתוקונים. ואני אקח לי קצת, לא הרבה, בגלל שאני סתם זורקת את זה אחר כך, אוי לי הלב. אז אני אני אקח קצת. אני אצליח לעשות את זה ביד אחת. זה קצת שאני ממש אוהבת. לקחתי לי לחדר. הנה אחרי האוכל אמא עם הפלאפון, גם אני טעמת, אבל היה ממש טעים, שילוב מעניין, עוגות, אבטיח, אפון חמוץ. אוקיי, אז נתחיל עם זה שהיינו בחדר אוכל והיה ארוחת ערב ממש ממש טעימה, ו היה לנו הרצאה בזום, שבהרצאה בזום דיברו על איך זה נקרא, לא תקשורת בין אישית, איך זה נקרא? שפת גוף, שפת גוף. אז באמת כל ההרצאה בזום של דורית עוזיאל, דבר ראשון זה הייתה הרצאה מרתקת ברמה מטורפת, וביקשתי ממנה אם אפשר לראות את זה פעם שנייה, ואני נדנד לה על זה, כי זה כנראה שמור אצלהם. אבל בעצם השפת גוף, כמה אנחנו בגוף שלנו משדרים ביטחון, חוסר ביטחון, שמחה, עליונות, צניעות, ענווה, וזה מדהים. וראיתי את ההרצאה הזאת עם אמא שלי, אז אמא שלי אומרת, וואי, זה כל כך מלחיץ לראות את כל זה, כאילו אנחנו צריכים כל כך הרבה לשמור. אז באמת, כאילו, זה בעצם, פתאום, היא אומרת שם דברים שאנחנו בעצם לא צריכים כל כך לנווט את עצמנו ולשמור, אלא פשוט באמת שאנחנו עובדים על המידות שלנו, אז אנחנו, זה נהיה לנו בטבע. כי בעצם בן אדם עכשיו שהוא לוחץ יד בצורה מסוימת, אז הוא לא עובד על זה, אלא אם כן הוא באמת עובד על זה, ומתכנן איך הוא הולך לחוץ יד. אבל אם הוא לוחץ את היד בצורה ספונטנית, אז בעצם הוא יש לו עבודת עמידות מסוימת שגרם לו שלחיצת יד, שאפילו דבר כזה יהיה אפשר לנתח אצלו, וזה יהיה חיובי. וכואב לי ממש היד הזאת עכשיו. אם כבר מדברים על יד, אז הנה, אני אחזיק ביד השנייה. מקווה שאני לא עושה חושך, ואתם לא מבינים, כאילו, לכל מקום שאני הולכת, אני סוחבת איתי את החצובה. והפעם לא הבאתי את החצובה, ולא את הרמקול, לכן אני עם האוזנייה, אבל סבבה לי עם זה. בסדר. הנה אפשר אפילו להביא אותה לכאן, וזה גם בסדר. זה דבר אחד. ודבר שני, אמרה שם משהו ממש מרתק, ומאוד אהבתי את זה, על צבעים. היא הראתה לנו שמרגלית צנעני, בזמן שהלכה למשפט, היא הייתה עם חולצה ורודה, והילד שקד, אם אני לא טועה, בזמן שהתפטרה, היא לבשה חולצה ורודה, ואהוד אולמרט, בזמן שהוא שלא נדע, גילו אצלו את המחלה, הוא היה עם עניבה ורודה, ואמרה שוורוד זה צבע שמשדר רכות, זה משדר נינוחות יותר, זה משדר יותר סוג של, אני פירשתי את זה ככה, אולי אני טועה, אולי תגיד לי שאני טועה, אבל סוג של תתחשבו בי. ויביאה עוד המון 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 אנשים, כאילו לפחות 10 אנשים שלבשו עניבה או חולצה ורודה או סמלה ורודה בזמנים של רכות. ומצד שני היא אמרה שהולכים נניח לרעיון עבודה, למקום שצריך להיראות מכובד, אז נשים צריכות ללבוש ברמה אחת מעל המעמד שהן רוצות להגיע אליו. נניח שמקום העבודה לובשים קוד לבוש אלגנטי, אז תלבשי אלגנט פלוס, תריכי טוב, תהיי מסוגננת, מגועצת, מסודרת, מסורקת, מתוכשטת, מאופרת, בצורה מאוד מאוד מכובדת, שתשדרי רצינות ומכובדות, שבעצם אומרים שאבא שלי אומר שכתוב בספרים, אני לא יודעת, כמובן בספרי הקודש,
שאומרים לבגד אל תקרא בגד אלא תקרא בוגד, כי בגד הוא בעצם בוגד, כי הבגד עושה את האדם, והרבה הרבה יחלקו על זה. אבל בינינו, אם אנחנו רואות בן אדם שלבוש ממש מהודר, ומצד אחד אנחנו רואות בן אדם שלבוש בצורה ממש ממש פשוטה, אם נרצה או לא נרצה, אנחנו ניתן כבוד יותר לבן אדם שלבוש מהודר, באינסטינקט. אולי באמת נחשוב פעמיים ולא כל אחד, ואני מכלילה, אבל בגדול, בהחלט, אנחנו ניתן יותר יחס וכבוד לאדם שלבוש בצורה מהודרת. אז באמת, ההרצאה הזו הייתה מרתקת, ואני מאוד מקווה שאני אשיג אותה, ואם כן, אני פשוט אפרסם לכם אותה, אם היא תסכים.